לילה טוב נעמה זרביב, ולילה טוב לנעמה לזימי, שגם את רצה בפריימריז במפלגת העבודה, אבל זה אחרי קדנציה, רבע קדנציה מוצלחת בעיניי. תודה, דעתי, תודה שוב, רבה. אני מביע אותה עם הרבה עבודה, אבל נניח את זה בצד רגע, נעמה זרביב. איך את הולכת להילחם בפמיניזם הרדיקלי? ולמה? קודם כל, אנחנו כבר שלוש שנים תנועת נשים התחלנו ממנה, שאותה ייסדתי של שוברות שוויון, שהיא בעצם באה ושמה על השולחן ואמרה, מספיק להגיד פמיניזם רדיקלי, פמיניזם בכלל, בגלל שהפמיניזם השיג את המטרות שלו. אנחנו אומרים, צריך להפסיק לשריין לנו, לקדם אותנו, כל הדברים האלה זה לא נכון. יש לנו היום חופש בחירה מלא. בחורה היום שמסיימת תיכון יכולה לבחור באמת מה שהיא רוצה בעולם. לא צריך כל היום לשווק לה, תילחמי, אם את לא מרימה פגז, את לא שווה. היא לא יכולה אנשים. להיות, למשל, לוחמת בצבא. יפה, היא לא יכולה להיות לוחמת בצבא, אבל מסיבות אחרות. הדיון על צהל הוא דיון בפני עצמו, האם מטרתו שוויון או מטרתו ניצחון? כל הצבאות בעולם ששילבו נשים בתפקידים קרביים, לא, זה... הרף של, של המבצעיות והרף של הקרביות ירד. מה זה תרלול פרוגרסיבי? כתבת בראש הזה, מה זה תרלול פרוגרסיבי? תראה, יש היום כל כך הרבה תפיסות שבאמת מגיעות אלינו מהמערב. למשל, ללמוד, לחייב אותנו ללמוד שוויון מגדרי מגיל הגן. אוקיי? זאת אומרת, פעם אמרנו, בוא ניתן לילדים לגדול איך שהם. כבר מזמן ילד יכול לשחק בבובות וילדה בכדורגל. עכשיו לא, אנחנו עכשיו נחנך אותם שבנות, אם לא פנינו אלייך בלשון נקבה, את בוודאי מקופחת. אם לא שינינו את השפה העברית, נשנה כולנו, נשים נקודה במקום סלש. נגיד, ברוכים אותה באים עוד כי אחרת תעלבי. בוודאי שאני צריכה לקום ולהילחם על זה. אין לי היום חלק במדינת ישראל. חברת הכנסת לזימי, נציגת הטרלול הפרוגרסיבי. נציגה גאה, את שומעת את הדברים, בסך הכל היא אומרת, היא לא אומרת פמיניזם זה רע, היא אומרת יופי, כל הכבוד פמיניזם, הצלחנו, עד כאן. קודם כל, הצלחנו ונצליח גם בהמשך. אני, בניגוד אלייך, מבינה שאני יושבת פה היום בזכות נשים אמיצות שסללו לנו את הדרך. עכשיו, אני לא מופתעת שאת רצה בציונות הדתית. מפלגה שבמצע הקודם שלה היה הקלות לפדופילים ולתוקפים מינית. לא היה הקלות, היה לצאת נגד תלונות שווא של נשים, וזה דבר מצוין. זה גם יצא מהמצע בגלל לחץ של נשים טובות שבאו להילחם על הדבר. אל תערבבי. אבל אני רוצה להגיד. סבבה. כשאנחנו קבוצה של נשים בכנסת נאבקות למען החופש של נשים לא להירצח בבתים שלהם, למען האיזוק האלקטרוני, אגב, איזוק אלקטרוני לאישה אלימה או לגבר אלימה, כי אנחנו יודעים בסוף סטטיסטיקות כמה נרצחות יש. ומתמודדת אישה שפברקה נתונים על אלימות ואמרה שיש יותר אלימות מצד נשים כלפי גברים מאשר גברים כלפי נשים. נצחקת אותי, בוא אני אסביר לך מה. שאלה לפני זה, נרצחים אותה כמות של גברים על ידי נשים כמו נשים? לא, נרצחות יותר נשים, חד וחלק. אבל רגע, כולם מסכימים. רגע, על הזיוף נתונים אני עוד מעט אתייחס, כי זה... מה זה הזיוף נתונים? בואו תסבירו את הסיפור הזה. לא, המשטרה... פרסמו בשמך נתונים. המשטרה, אחרי שפנו למשטרה, אחרי שאני איתם כבר הרבה זמן הייתי וקיבלתי את הנתונים, המשטרה אמרה, אוי, סליחה, טעינו, זה הפוך. בסדר, אז מיד כתבתי התנסות על החוברת. זה לא 78 אבל רגע, נשים נפגעות אבל בשנה רגע, ו-2,100 גברים, אבל, אלא זה היה ההפך. נראה לך הגיוני, רוצה... היה נראה לך הגיוני באיזשהו שלב, נתון לי... שרצית... קודם כל, היה נראה לי הגיוני בגלל הערות שהיו שם במשטרה. כשמגיעים למקרה רצח זה קטסטרופה, וכולנו כן מסכימים שרצח הוא בקצה, והאלימות מתרחשת הרבה לפני הרצח. אוקיי? עכשיו, האלימות שקיימת לפני הרצח, היא קיימת בנתונים סימטריים, לא בתוצאה בסוף, נכון? כי גבר חבר... לא הגיוני שמתעניין באלימות על פי התוצאה שלה, זאת אומרת, נניח, אם אישה סתרה לגבר, ואלה הנתונים על אישה שסתרה לגבר, שזה יעניין אותי פחות מכמות אנשים שנרצחות בישראל? תראה, אני לא רוצה שניכנס רק לתוך נושא האלימות, אני מוכנה שתזמין אותי עליו לבד, ואני אביא לך סיפורים ודברים ופרטים. אבל כשאת אומרת פמיניזם סיים את זמנו, אני אומרת לך שלא, שהמאבק שלנו על שוויון בשכר. אני רוצה, אז אין פערי שכר. אז ועל אלימות מינית. אין פערי שכר. ועל אלימות כלפי נשים. אלימות בין גברים ונשים היא זהה. ונשים יכולות לעשות כל מה שהן רוצות, חוץ ממשהו דיון נפרד, כמו לוחמות וכאלה. לא, כן, שאנחנו יכולים לדבר עליו, אבל נכון, רגע. היית צריך להיות בעולם הזה. אני רוצה... אני אשמח שנביא את העולם הזה, אבל אנחנו, תפקידנו עוד לא תם. יש קורבנות לאלימות ולטרור המשטרי. שתי הנעמות. יש קורבנות גם לתפיסות הרדיקליות האלה. תודה רבה. תודה רבה לשתכם, תודה. תודה רבה.